אני מאוד לא אוהב את המילה אחי, אבל אני יכול להגיד על אמא ועל ההשפעה של האחי. מי שמכיר את אמא שלי, ומי שלא מכיר, אני יכול לספר לכם שהיא רקדנית נפלאה, היא מוזיקאית מכוננת, היא גוש תשוקה, ובגיל 86 היא גם ילדה קטנה ומוארת. אז קודם כל, תודה על הגנים. אבא שלי גם בסדר. והאהבה הגדולה שיש לה לחיים ולתנועה ולמוזיקה, והקשר בין שמחת חיים ויצירה ועשייה, סקרנות, זה תמיד היה דוגמה וזמין לי כל הזמן שגדלתי.